Alfa India Whiskey, a vole Megiddo Lishama. Megiddo Lishama. Noir. Megiddo Shalom, Alfa India Whiskey, מתקרב כולה 1500 לנחיתה. India Whiskey, Megiddo, 1500 מתקרב כולה. אתה לוקח? אוי אוי אוי. קרה. אני לוקח, אני לוקח. מיד איתך, יש לי עומד לי כבוד תימנה. פטר גולף 1500 לשרון, לפי 2.3. טוב, כולל הנחיתה פה מתמשכת. פלוטו מיידי מיידי מיידי, אלפה אין יוויסקי. וואי וואי, פלוטו, אלפה אין יוויסקי, מיידי מיידי מיידי. מה התקלה? מנוע מגמגם, עומד להיכבות, אני באזור עפולה, מבצע נחיתת עונש בשטח. נחיתת עונש בשטח, האם אתה תצליח לנחות? חיובי. עוד אתה צריך שנשלח לך איזושהי עזרה? אני הולך לנחות באזור המזרחי של עפולה. קיבלתי באזור המזרחי של עפולה. אם אתה צריך, אתה תן אותי. עוד.